שלום תלמידים, היום אנחנו נלמד על מראהו של דף הגמרא. השנה התחלנו ללמוד את פרק תפילת השחר, פרק חמישי של מסכת ברכות. דף הגמרא הפותח נראה כך. מיד נסביר עליו כמה דברים על מנת שנתמצא גם בגמרא בהמשך וגם בכלל. כפי שאפשר לראות, דף הגמרא מורכב מאותיות גדולות בטקסט האמצעי, מימין ומשמאל כל מיני הערות בכתב יותר קטן, כתב רש"י ועוד. בואו נתחיל. בכותרת העמוד אפשר לראות שכתוב תפילת השחר, פרק רביעי, ברכות. מה בעצם אומרת לנו הכותרת? היא מביאה לנו מידע על שם הפרק, מספר הפרק ושם המסכת. במקרה שלנו, מסכת ברכות, זו המילה השמאלית ביותר, פרק רביעי, זה מספר הפרק, ושם הפרק תפילת השחר. בעמוד שלנו מסתיים אותו פרק תפילת השחר ומתחיל פרק חדש שנקרא פרק אין עומדין, שזהו הפרק החמישי, אך כיוון שפה זה סוף הפרק הקודם, עדיין בכותרת מופיע פרק רביעי. זוהי בעצם הגמרא שאותה התחלנו השנה, במילים אין עומדים להתפלל. התחלנו את הפרק במשנה, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש וכולי, עד המילה יפסיק. מפה במילים ג' מ' מתחילה הגמרא לבאר את המשנה. אם כן, זוהי המשנה שהגמרא מבארת ומפרשת אותה. מה יש לנו מסביב? בכתב רש"י שמצד שמאל בעמוד הזה, יש לנו את פירושו של רש"י. רש"י פירש את הגמרא ואת המשניות כדי להקל לנו ללמוד את הגמרא ולהבין את הלשון הארמית. אפשר לראות שדיבורי המתחיל ברש"י הם מאוד מאוד קצרים. לעומת זאת, כמה דורות אחריו קמו צאצאיו של רש"י וחיברו פירוש נרחב יותר על הגמרא. הפירוש הזה מתחיל בדיבורי מתחיל עם אותיות גדולות, ובכל דיבור מתחיל הוא מעט יותר ארוך מהרגיל ברש"י. פירוש זה של צאצאי רש"י נקרא פירוש התוספות, והוא מרחיב ומעמיק על הגמרא, שואל שאלות נוספות על מה שרש"י כתב, ולפעמים גם חולק על רש"י ומביא ביאורים חדשים על הגמרא. זהו המבנה הבסיסי ביותר. מסביב לגמרא יש עוד מספר מפרשים שהצטרפו, ויש להם תפקידים שונים. להגיד לנו מה ההלכה הפסוקה, לומר לנו מאיפה לקוחים הפסוקים שמופיעים, אך את זה נלמד במועד אחר. אחרי שצפיתם בסרטון, עליכם לענות על מספר שאלות בדף עבודה. בהצלחה.